אני בערך, בערך הכי מבסוט שאפשר. יום חופש, אמצע השטח, אין פה אף אחד, נטוש. מדורה, קפה. קפה עם הל. שכחתי כוסות, אני לא יודע מה, איך אני אשתה את זה, אבל קודם כל נכין. יש שקית לאסוף זבל של אחרים. כפפות כבר מוכנות להרים את הזבל של אחרים. חבל שאי אפשר לקלל ביוטיוב. מה נראה לכם? שלא משהו טעים לאכול? בטח ש... איזה תענוג. אז מה יש לנו פה? ספיח לסוכשן. אחד עם תרד, אחד עם זקר. זה עם התרד. תבוא לי. עדיין חום. כאלה דמון. מה זה לא רע. אין תרד. מה שאין תרד בגבינה. איזה יום חופש הנה על העולם. יום חופש עם לעיסות ברקע. תענוג. מה זה הטעים? מצאתי במה לשתות. אתן יוצאת להתקרר, אבל מקסימום הייתי שותה אפילו מהקנקן. אין לי בעיה. הסרטון הבא נראה לכם מה עושים כשנגמר האוכל במדפים, אם נגיע למצב הזה. נגיד לכם קצת צמחי מאכל ותבלין. אפשר לשרוד חופשי בטבע, אנחנו פשוט שכחנו את זה. לא יודע אם זה יספיק לכולם, אבל
זרקו אותי פה בקרמל, אני חי טוב. התחלתי לתקוף פה את המאפה השני, חשבתי סתם זאטר עם אבקה. מסתבר שזה ממש זאטר רעלים. ממש גדל בטבע, בר כזה. או בקרמל. אז זה לא רע בכלל. שמן זית ומלח. וואלה. צצה. פעם הבאה אני אביא לי גם לבנה קצת. איזה כיף לי. קפה מר, מעט סוכר. לקלל ביוטיוב אסור היום, זה נורא, אנשים נורא רגישים והיוטיוב ישר מצנזר, הפייסבוק, הטוויטר, כל המחלת נפש הליברלית הזאת עם הפוליטיקלי קורקט שלה. אבל לאחל לכם שתחטפו קורונה ותהיו בדיוד לא שבועיים, שנתיים, זה אני יכול לאחל לכם, ואז כשאני אבוא לעשות לי מדורה, יהיה לי שטח נקי. אז שתחטפו.